מיליארד ו800 מיליון דולר, זה השווי שלפיו הונפקה חברת סימילר ווב הישראלית בבורסה בניו יורק. הנפקה שהפכה את מייסדי החברה למיליונרים, וגם העובדים הרוויחו לא מעט מהמהלך הזה. איתמר מיינימר פגש אותם מרוצים בחגיגות ההנפקה. אם נהגתם לאחרונה בכבישי איילון, אין סיכוי שפספסתם את זה. שלטי ענק של חברת סימילר ווב שחוגגת את הנפקתה בבורסה בניו יורק, ויש להם בהחלט סיבה לחגוג. החברה שנוסדה ב-2007 הונפקה במיליארד ו800 מיליון דולר, והפכה את המייסדים וגם לא מעט עובדים שמחזיקים אופציות בחברה לאנשים עשירים מאוד. החברה שעוסקת במדידה וחיזוי תנועה באינטרנט נוסדה על ידי אור אופר שמשמש כמנכ"ל החברה, ויכול סוף סוף לנשום לרווחה. ההנפקה שהתקיימה במקביל למבצע שומר החומות הייתה חוויה משונה עבורו. הגעתי לכאן למצוא את כל הבלגן, לדאוג למשפחה. ואז אתה מגיע ביום חמישי למשרד, הוא ריק. אתה יודע, אין לך מי לדבר בכלל, הנפקנו את זה, כולם בבית. וסימילר ווב לא לבד. מתוך 61 הנפקות בשנת 2021, 38 הן חברות הייטק, והצפי שהמגמה רק תלך ותגדל. השוני, בניגוד לעבר, שמדובר פה על חברות מאוד חזקות ומאוד מוצקות, עם הנהלות מאוד דומיננטיות, שלא מיהרו לעשות את האקזיט אחרי שנה, שנתיים, וחיכו לבשלות המתאימה ולהגעה להכנסות של מעל 100 מיליון דולר. כעת רק צריך לקוות שהפעילות של החברות תישאר כאן בישראל ותעזור לאושש את המשק שחטף מכה קשה בזמן משבר הקורונה.